פעם היה איזה אחד שהיה בא לשיעור קבוע, לא היה מוותר על שום שיעור, לא מוותר על שום שיעור. לימים הפסיק להגיע לשיעורים. פעם אחת פגשתי אותו, אמרתי לו, תגיד לי, איפה אתה נמצא? למה הפסקת להגיע לשיעור? אומר לי, מה אני אגיד לך, כבוד הרב, אני עובד קשה מאוד. אני מגיע הביתה גמור מהעבודה בחמש, חמש וחצי, סחוט, גמור. מעניין, ואני, מה אני אגיד, כבודו? רחמנה, הקדוש ברוך הוא מבין, מבין את האדם. עייף כל כך, זהו. אשתו הייתה לידו, אומרת לי, כבוד הרב, אל תאמין לו. למה? והוא מגיע, יושב מול המכשיר החשמלי, עם השלט ביד, בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, עד שתיים בלילה. ההוא מסכן מתייבש. לפני רגע הוא אמר שהוא בא עייף גמור מהעבודה. אין לו כוח לבוא לשיעור, אין לו כוח ללמוד תורה. מה לעשות? נו, מה לעשות? הוא עייף, פליל את עצמו. אז אם אתה עייף, לך לישון. איך אתה יושב ומתעסק במה שאתה מתעסק בדברי הבל? שואלים בן אדם, בשבת יש שיעור. לך לשיעור בשבת. מה אני בשבת? שבת זה ראשי תיבות, שינה בשבת תענוג. עייף, אני לא מסוגל. מראים לך את הסרט שלך, בוא תראה, בוא. אתה רואה אותך פה, יושב בשעה 4:30-5, קורא עיתון, לומד אותו עיון, פקיעות, עושה על הפלפולים, חבורות, יסוד מחלוקת בין הכתב ההוא לכתב ההוא, ואתה דן עליהם מה אמר זה, מה אמר זה, ואתה פתאום לא עייף לקרוא את כל הכתבות. אבל לבוא לשמוע שיעור גמרא, לבוא לשמוע דף יומי, לבוא לשמוע מוסר, אתה עייף, שינה בשבת תענוג, אתה לא יכול. מה תאמר? אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. לכן, המוסר הגדול ביותר שיכול להיות לאדם, המוסר הגדול ביותר, זה שאתה, מעשיך, יתואמים למה שאתה אומר, לתירוצים שלך. המעשים שלך יתואמים לתירוצים שלך.